צהריים טובים, אנחנו נמצאים פה עם חננאל וקוטי. אנחנו נמצאים פה בנובמבר 2015, אנחנו נמצאים פה בסיור משקיעים, שכונת ברדפורד פארק. לפני דקה עשינו כאן סיבוב במרכז המסחרי, ראינו כאן איזה עוצמה יש לאזור, איזה עוצמה יש למקום. נמצא איתי קוטי שהצטרף אלינו לסיור, ורציתי לשמוע ממנו, רציתי לשמוע ממך קוטי, מה אתה חושב על השכונה? עשינו פה סיבוב לפני כמה דקות בבתים, אנחנו רואים כאן שמה, את המגרשים שלנו. הבית, מה אתה חושב, זה חור או לא חור? הבתים יפייפים, מטופחים, שכונה כולה מטופחת. היא נמצאת גם במקום טוב, מרכז קניות, ממש מייל מפה. ורואים גם חבר'ה, אנשים כאן איכותיים, מכוניות יפות. שכונה ממש ממש יפה. תודה. יופי, תאחר את זה.